יאללה, יוצאים לדרך. מחזור 14, ליגת ווינרסל, גמבל והנקינס במרכז המגרש עם צחי אבדלי, והכדור הראשון הוא כדור מקומי, הוא כדור ירושלמי. ירושלים תהיה בבעיה. הוקר, יופ שמסירה בעין עקומה לגמבל, יש לו מספיק רוחב ויד שמאל טובה בשביל להניח. סמית, ניסה למכור פאול. הנקינס! זה מה שהריבוח עושה, חייבים לצאת החוצה גם לקורנליוס, גם לרנדול. קורנליוס. קצב המשחק הוא לגמרי, הרצליה, ירושלים, קבוצה שקשה לה להגיע ל-80 נקודות כידוע. ראון מוסר דווקא לקריס באב, ועכשיו זה 2-1, דם משאיר את זה להוקר. יופי שמתפרצת, פשוט וקל. אתם יכולים בבקשה להתעורר, בני הרצליה עושה מה שהיא רוצה. קולד 27 נקודות פה בבית שלנו, זה משהו שאי אפשר לקבל אותו. לאחר מכן הוא פונה לברנדון ראון, אומר לו שהפועל ירושלים בהגנת חילופים, מבקש שהשחקן שמגיע אליו איתי סגב יעשה את היוציא לפועל, וביקש הרבה יותר סבלנות בהתקפה. תודה, בינתיים שלשה פה תעזור לירושלמים, ספידי סמית. הם קולע משם ב-60% אנחנו יודעים. אז זהו, שהוא קולע את זה על כל הליגה, לא רק על ונה. אז עכשיו ונה מתחת הסל, בכלל הוא חושב על זריקה, כן, מעדיף את המסירה, חוצה, וספידי סמית. כמה זיס זה משהו. שתי שלשות, back to back. מישהו סיפר לו שזה זריקה אוטומטית בשבילו, תרימו אותו. זאת זריקה אוטומטית לקריס באב. לגמרי. פסק זמן של ג'יקיץ', כי משהו קצת יצא מה... הנה זריקה טובה, וזה ספידי סמית, והוא כבר בדאבל פיגר, ושון בירושלים. ושוב זה 11 הפרש, הנקינס, רנדולף. עם החדירה, מרים את זה גבוה, וזה סל בפאול. זו הקריירה של פונקס קמפ, איפה לא דיאל. סמית, הזיטיישן, חדירה, מחליף ידיים! וואי! זה סל! וואי! איזו דרגת קושי! קרביץ על קו הבסיס, נחתם, אין עבירה, יש ספידי סמית, 3-2, רנדול נותן את זה לפלייזר, לייטיין סגל! מול קרביץ, אחוזים זהים מהשדה, לא רק באחוזים, גם בזריקות, גם בהחטאות. סמית, הנקינס בנוי, הנקינס נועד, עם הפאול של בן דוד! ואם הוא מדייק לי לקו, אנחנו מתחילים מחדש. מהחטאת העונשין של ספידי סמית עם שני הריבאונדים בהתקפה של ירושלים והסל של איתי סגל. מהרגע הזה ירושלים התפוצצה, וג'יקיץ' שרצה להוציא את סמית לפני דקה וחצי שינוח, מקבל אותו לשש שניות מנוחה. נבדוק את זה. בינתיים יש שש שניות לפועל ירושלים להוביל אולי עם ספידי סמית. בוודאי, והפועל ירושלים מסתכלת על הרצליה מלמעלה. ניצחון, 10 שניות לעניין הזה. כן, עם החדירה משאיר את זה לגמבל עם הסיבוב. עם הנקודות! 70-72! אז הנה הילוך החוזר, הנה הסל של גמבל, בזמן ונקי וטוב, פסק זמן, אין לנו מבט על ג'יקיץ'. אני ראיתי את הספסל של ירושלים קם וצועק, השאלה אם זה היה בזמן. אני מודה שהתפלאתי שלא היה פה פסק זמן. וצחי אבדלי נותן פה גם טכנית לג'יקיץ', וככה תיפתח לו, תיפתח לה... 5 שניות אחרונות, ספידי סמית, יכול לנצח את המשחק הזה אולי עם קורנליוס לניצחון, זה בחוץ! והמשחק הזה הולך לו! פיק אנד רול גבוה במיוחד עם הנקינס שמתגלגל, הכדור הולך לרנדולף עם החדירה בתוך היער, מוצא את הזווית עם הלוח, ושוב שוויון. נקודות אולי קלות מדי מבחינת ירושלים, הוקר מייצר אותם. לכל קבוצה עד שההערכה הזאת תסתיים, זהו כן, 7 לזרוק, 1-1 מול טלייזר, עושה את הקרוס אובר, לאן הוא מוסר? לסנדי כהן, שחודר, צ'ק עליה! סנדי כהן ענק בדקות הללו, ירושלים רוצה נקודות, 3 והיא מנצחת, צד ל-2 והולכים להערכה נוספת, הנה השלשה והיא נכנסת! אולי שלשת המשחק. חצי צעד הוא מקבל פה על סנדי גו. הזמן יעזול. זה הכל, יש עוד נקודות של פלייזר.
שלום. מה זה חשוב? יש לנו מנצחת, הפועל ירושלים בשיניים, בציפורניים, בחניכה.